מדי הגות תופסות אותך כל יום, מחפש תקווה וקצת מזל, לא מפסיק ממשיך לנדוד לכל מקום, כך עברו שנים וזה חבל. אל תתייאש בן אדם, הכל מתחיל למעלה, יש אחד שהוא רואה, מכוון, מסדר הכל, מה שתעשה הוא תתכנן מראש, הכל ידוע, ועכשיו רק תתפלל ויהיה רק טוב. I seriously cannot believe there are 20,000 of you. Thank you so much, each and every one of you, for being part of my journey, because Reezy's Cooking wouldn't be anything without you. L'chaim, everyone.